מכאן אנחנו שווים ללחימה בעזה ולמחירים הכואבים שהיא גובה. בשבוע שעבר תקרית קשה ברצועה, כמה לוחמי צנחנים וקצינים נופלים. אחד מהם, ממפי רב סרן גל שבת, נפצע באורח קשה ולפני מספר ימים לא עומד בפציעה הזאת ונפטר מפצעיו. אנחנו משוחחים היום עם ארוסתו של גל, רוני שמשוני. שלום לך, רוני. שלום. קודם כל, משתתפים בצעריך הכבד. ספרי לנו על גל. גל הוא בחור אמיץ, גיבור, אוהב, טוב לב. באמת, אין דברים כאלה. מלאך, אהוב על ידי כולם. גל משמש בעצם כממפי של פלוגת החרדים, הצנחנים, עושה עבודה מצוינת, אהוב ונערץ על כל פקודיו. איך את ראית את השירות שלו? איך הוא הרגיש במהלך השירות שלו? הוא היה מסופק. כל דבר שהוא עשה, הוא עשה עם הלב עד הסוף. לא היה לו חצי. אז באמת כל דבר, הוא הביא את עצמו, והחיילים שלו אהבו אותו, והוא נהנה איתם, באמת, כאילו אין לי מה לומר. נהנה. כמה זמן בעצם את מלווה את גל? כמה זמן אתם ביחד? אנחנו ביחד כבר 3.5 שנים, מאז שהוא היה בהשלמת קצונה. אז לאורך כל המסלול שלו כקצין, אני פה לצידו ומאחוריו. דיברתם כאשר תכננתם חתונה, אירוסין כבר היו, דיברתם על המשך הקריירה הצבאית? גל אמר לך מה הוא מתכנן, מה הוא רוצה להיות בעתיד? גל רצה לסיים את שירותו בפברואר הקרוב ולהתחיל את החיים שלו כאזרח. היה לו חלום ללמוד הנדסת בניין באוניברסיטת אריאל, להיות בעל בית, לעשות איזשהו טיול בהודו עם אבא שלו. באמת ככה כל החיים היו לפנינו. ובאמת, כפי שאת אומרת, כל החיים לפניכם, האירוסין, התכנון, להינסה ובאמת להמשיך את החיים ביחד. לצערנו, הכל נעצר באחת עם נפילתו של גל. איפה זה תופס אותך? מורכב. כל ארוסה, כל אישה, כל בת זוג, כל מכר שאתה תשאל שקורא לו מקרי כזה היום ונורא, אין דרך באמת לתאר את זה. כואב? כואב ברמה... כואב מאוד אפילו. ממש כך. בעצם כארוסתו, 3.5 שנים כבר יחד, את חלק מהמשפחה באופן מלא. נכון. עד כמה את מרגישה שאת מקבלת את הליווי והתמיכה, גם מהגורמים הרשמיים, גם מכל מה שמסביב? אני עטופה. אני עטופה ברמות. לא נתנו לי לרגע להיות לבד מהרגע שזה קרה. אנחנו פה קבוצה אחת של אנשים שכולנו אוהבים את גל ויודעים הוא היה, וזה מה שהכי חשוב באמת. כן. רוני, אני מנסה לחשוב כל כך כל כך מוקדם, ימים ספורים לאחר נפילתו. קשה מאוד להמשיך קדימה, קשה מאוד להרים את הראש, לחשוב על העתיד. ניסית כבר עם עצמך בכמה רגעים לחשוב איך יוצאים מזה, איך בכל זאת אפשר להמשיך את החיים? יום אחרי יום. אני בן אדם, גם אני וגם גל, אנשים מאוד רציונליים. יש לנו תמיד תוכניות, שנים, 10 שנים קדימה. אבל בסיטואציה הזאת, יום אחרי יום, אין אופציה אחרת. פשוט לעבוד במנות קטנות, כפי שאת אומרת, להתמודד, נכון. לזכור את גל, להנציח אותו עד כמה שניתן, ובאמת... זו משימת חיי, זה דבר אחד שאני יודעת קדימה, שאני לעולם לא אתן לבחור הזה להישכח, לעולם, באמת. אתם עוד תשמעו את השם שלו כל כך הרבה פעמים. ממש, ממש. וממה ששמענו עד עכשיו, והגבורה שלו, והאישיות, והאדם שהוא היה, יש בהחלט הרבה מה ללמוד, מה להנציח, ומורשת גדולה ללמוד ממנו. רוני, מה נאחל? באמת, קודם כל שוב, תנחומים גדולים, ושיהיה לך את הכוחות להמשיך הלאה, להנציח את גל, להמשיך בחיים שלך, לצמוח ולפרוח למרות הקושי, למרות הבור הגדול שנפער כאן. תודה רבה, תודה. רוני שמשוני, ארוסתו של גל שבת, תודה לך ששוחחת איתנו. תודה לכם.
כן, אלו הרגעים הקשים של המלחמה הזאת. אישה צעירה, עם כל החיים לפניה, עם חלומות גדולים, ביחד עם אהובה, גל, ולצערנו הדברים הללו נגדעים, אבל הנה, גם בתוך הכאב הזה אנחנו שומעים את זיק התקווה, את האופטימיות, את הראש שמצליח להתרומם מעל המציאות הנוראית הזאת, ולומר, אנחנו נמשיך, זה יהיה קשה יום אחרי יום, ואנחנו נצליח, נצליח לעמוד בדברים האלה.